בשבוע הבא... 12 12 בדצמבר 2012. זה מעניין כאילו כל העולם מתחתן ביום הזה, נכון? אני לא הוזמנתי. גם אני לא, אבל כאילו כולם מדברים על חתונות, אבל קורה משהו הרבה יותר משמח. לא, כי בשנה הבאה, ב-2013, זה כבר לא... לא הולך. אין. לא. The Voice, עולה עם עונה חדשה. הנה חנן בן סימון, פיינליסט העונה הקודמת. שלום, בוקר טוב, מה העניינים? בסדר, שנה הבאה 11-12-2013. טוב, פתרת לנו את הבעיה, אנחנו מעריכים את זה. האמת, תמיד, תמיד באמת אפשר למצוא איזה תאריך כזה שזה, אבל בסדר. אחלה תאריך, 12-12-12, עולה העונה החדשה של The Voice, בתור מי שככה התנסה בעונה הראשונה, כן, כמה? לא, כמה זמן עבר פשוט מאז האודישן הראשון שלך? אני הייתי באודישן שלו, אגב. היית פינה? נכון, אפילו לקחת אותי. נכון, נקפצנו לך טרמפ לחניה. סליחה? אבל כן, הייתי שם, לא משנה, זה ממש לא זה. רגע, ולחץ, הסתובבת, עשית את זה? כמה זמן עבר? זה היה נראה לי שנה פלוס כזה. זה היה לפני שנת הלימודים הקודמת. ו? איך אתה מסכם? זה היה די... אני, תוך כדי הייתי קצת על אוטומט, די הייתי, הכחשתי את החוויה, ועכשיו לאט לאט זה שוקע ואני מעכל, וחוויה ממש מעניינת. רגע, אנחנו פשוט רואים... לא הבנתי מה זה הרעש הזה. זה אתה, זה אתה. אנחנו רוצים לראות חלק מהאודישן, בבקשה. They say I'm crazy, I really don't know, that's my prerogative. They say I'm nasty, but I don't give a damn. Loving boys is how I live. Some ask me questions, why am I so real? מעולה. זה נשמע לי הרבה פחות נורא ממה שחשבתי שנה שעברה. לא, לא צריך. מתרגלים. אתה צפית בעצמך? לא. באמת? לא ראית? לא, לא. רגע, אבל את האודישן הזה... לא, את זה ראיתי. בסדר, את יצא לך לראות. יצא לי לראות, את זה ראיתי, כן. ושאתה עומד שם על הבמה, והם כולם ככה עם הגב אליך, כן. מה, איך אתה באמת יכול להתרכז בשירה, שאתה כל שנייה מחפש ורואה מי מסתובב? יש מנגנון פסיכולוגי לבני אדם, להיות במקום ולא להרגיש בו. כלומר, שרת על אוטומט או ש... לא שרתי על אוטומט, אבל כן, לא, הכחשתי שזה קורה, הכחשתי שמישהו יצפה, הכחשתי הכל. אם עכשיו יוצא לך לדבר עם מתמודדים של העונה הקרובה, ואתה חושב על הטיפ הטוב ביותר שאתה יכול לתת להם כדי לצלוח את העונה הזאת וגם להגיע רחוק, כי אתה כמובן, כאמור, הגעת מאוד רחוק, הטיפ שלך הוא? אוקיי, אז קודם כל טיפ קטן, להיזהר מעוגיות, כי כל הזמן יש ואפשר לאכול יותר מדי וזה לא כיף. להגיד את זה לשניים שאכלו עכשיו איזה שש סופגניות זה בעיה. ועוד טיפ, זה מדיום טלוויזיוני, אז תדמיינו שאתם במאים קטנים של סרט ותגשימו כל מיני פנטזיות ויזואליות. אחר שאתה באמת, ההופעות שלך ב-The Voice היו מאוד, איך נקרא זה, צבעוניות ומאוד לא תיאטרליות. תיאטרליות, אוקיי, מילה טובה. זה מה, זו הייתה החלטה מודעת? אמרת, אני הולך על הכל. לא יודע, אני פשוט כאילו הבנתי שיש לי את האופציה הזאת, שעובדים עם במאי ויש אופציה לבקש כל מיני דברים מאוד מוזרים ושהם יקרו, אז אמרתי, טוב, זה היתרון של המדיום, אז בוא נשתמש בו, וגם כמובן היה את הצוות שהביא רעיונות ועשה דברים והסתובבו בכל מיני קנה ובנה ואייס, סליחה, בכל מיני חנויות וקנו כל מיני אביזרים. ספר לנו מה אתה עושה עכשיו. כל מיני, אני לומד באקדמיה במוזיקה, אני לומד קומפוזיציה, אז אני עובד הרבה על תזמור, ויש לי מורה שאני מביא לו תזמורים, והוא מוחק, משנה, מזיז, ולהנאה עצמית ומטרות פדגוגיות אני כותב סוג של אופרה. וואלה. כן, להנאה עצמית, אבל לא יודע אם זה יקרה, זה... לא למגירה, השאיפה שלך זה שבסוף השנה עשו את זה. לא, אני מעסיק את עצמי בזה, כאילו לפני השנה. אבל אתה עדיין מתעסק בעולם הזה, כלומר אתה לא... לא, כן, וגם עכשיו אני עובד עם הנובה, שזה לייבל נפלא, שנותן לי, כאילו שהולך עם הפנטזיות המוזיקליות שלי, ולא חושב על מסחריות לא, אלא על מה הפשן שלי, וזה ממש כיף חיים. מתי הפשן שלך בחנויות? מה? הפשן שלי בחנויות? לעולם לא. סתם. לא, זה תהליך. בקבוקים קטנים עם פשן שלך. העניין... לא, זה כבר יש. אבל בצבע אדום... אוקיי, זה רק יש לנו אולי להשאיר את השיחה הזו לאחר כך. כיף, כיף שבאת. חנן בסימון, תודה רבה. תודה רבה. 12-12-12. ומשים השם, כאילו, יובל בן ושלומי. הפסקה קצרה לפרסומות, ונשוב. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm tired.